שלום וברכה, אנחנו נמצאים בסימן קופיוד, סעיף ח' אומר לנו מרן השולחן ערוך, דבר שאינו בטל מחמת חשיבותו שנתערב באחרים ונפל מהתערובת הזאת אחת לשניים אחרים ונפל מן השלושה אחד לשניים אחרים, הרי אלו האחרים מותרים. שערי האחד של התערובת הראשונה בטל ברוב, אם נפל האחד מהתערובת הראשונה לאלף, כולם אסורים. ולא נאמר בטל ברוב, אלא להתיר ספק ספקן, שמפול מן התערובת השנייה למקום אחר אינו עושה. במילים אחרות, אם יש לנו דבר שנפל לתערובת מהתערובת לתערובת, רק בתערובת השלישית אפשר להתיר. אבל בתערובת השנייה אסור בכל מקרה, כך הם דברי מרן. אומר הרי מה? בתערובת השלישית, ומכל מקום, אין אדם אחד לאכול את כולם, והכוונה בתערובת השלישית. מוסיף הרמ"א, כל מה שאמרנו זה בוודאי איסור, אבל בספק איסור, כבר בתערובת השנייה מותר, ואחר כך הרמ"א אומר לנו, דע לך לגבי דבר שיש לו מתירין, יש מחלוקת, האם אומרים ספק ספקה בדבר שיש לו מתירין, כן או לא, ויש להתיר רק במקום צורך. עד כאן דברי הסעיף הזה, וכמובן דברי הסעיף הזה מעוררים הרבה מאוד שאלות, הן מבחינת המקורות, הן מבחינת הסברות, ובעזרת השם, לאט לאט. אז קודם כל, מה הסוגיה? הסוגיה, גמרא בסבכים, דף עין דלת, הגמרא מדברת לנו על טבעת של עבודה זרה שהתערבה במאת הבאות, ולרב בעצם יש לנו דרך להתיר את אותה הטבעת מכוח ספק ספקה, שמואל אומר לא, כי שמואל אומר שבעבודה זרה, כן, אפילו ספק ספק ספקות אסורים. אבל לרב יש אפשרות להתיר עבודה זרה על ידי תערובות. רק מה? אומרת לנו הגמרא, מה המקרה בעצם שאפשר להתיר לרב? זה כמו הדין של כוס של עבודת כוכבים. שכוס של עבודת כוכבים שנפל לאוצר, כן? הוא מהאוצר לריבו, ומריבו לריבו, מותרים. זה הסוגיה, הסגנון של הברייתא הבאה לגבי הכוס, לגבי רימוני בדן, אותו דבר, רק שם הסגנון הוא קצת שונה. כן? יש לנו רימוני בדן, אוסרן בכלשהו, כיצד? נפל אחד מהם לריבו, ומריבו לריבו, ומריבו לשלושה, ומשלושה למקום אחר, מותר. אז רואים שבברייתות יש לשונות שונים. האם מריבו, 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 לריבו, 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 או מריבו לשלוש, משלוש לשלוש, יש גורסים משלוש למקום אחר. אז אנחנו צריכים להבין, אז קודם כל ההלכה, כן, חוץ מהרבה, כל הפוסקים פסקו כמו רב, שאין הבדל בין עבודה זרה לשאר הדברים. בכל מקרה אנחנו פוסקים שיש דין כזה של היתר של ספק ספקה. ולפני שניכנס למחלוקות הפוסקים איך להסביר את הסוגיה, אנחנו קודם כל חייבים להזכיר שכמובן הביאור של הסוגיה פה הוא תלוי בשאלה אחרת, והוא תלוי במה שכבר למדנו בסעיפים הקודמים, בעיקר בסעיף ו' לגבי הנושא של פירש ממילא. הרי יש לנו פה טבעת של עבודה זרה שנפלה לאוצר של טבעות, כוס של עבודה זרה שנפל לאוצר. אנחנו למדנו כבר שדבר חשוב שנמצא בתערובת, אם פירש ממילא, אז לפי השולחן ערוך מותר. ואם כן ודאי שמה שמדובר פה לפנינו לא מדובר על פירש ממילא. כי אם פירש ממילא, אני לא צריך ספקי ספקות. אלא לפי דעת השולחן ערוך על מה מדובר פה, בפירש לפנינו, כן? או בידיים, אבל בפירש לפנינו לכל הפחות, שבמצב כזה בפירש בפנינו אנחנו אומרים שאני לא מתיר מצד כל דפריש, ויסוד היתר יהיה היסוד של ספק ספקה. כן? יסוד של ספק ספקה. זה לפי שיטת השולחן ערוך. כמובן,
לפי שיטת רי בעל התוספות, שגם בפירש בממילא, פירש ממילא, אני לא מתיר מכוח ספק ספקה, כאשר מדובר על תערובת של קבוע דה רבנן, אז פה אני אוכל להסביר את הסעיף מדין פירש ממילא. בסדר? אבל זה רק חשוב להזכיר שאנחנו לא שוכרים את היסודות. אנחנו באים פה לדון מכוח ספק ספקה, כי אנחנו לא דנים מדין כל דה פריש. למה אנחנו לא דנים מדין כל דה פריש? כי זה מצב שאנחנו לא אומרים כל דה פריש. בגלל שפירש בפנינו. בגלל שפירש ממילא. למי שאומר שגוזרים בפירש ממילא, בפירש שאתו לוקח מן הקבוע. טוב. אחרי שהבהרנו את ההבהרה הנחוצה הזאת, אנחנו ניכנס לעובי הסוגיה. אנחנו נתחיל משיטת הרבה ראשונים, זה התוספות בעצם רוב הראשונים, הם מסבירים את הסוגיה כדלהלן. מבחינת הגמרא, הם הולכים עם הברייתא שבעצם נפל לריבו, וריבו לשלושה, ומשלושה לשלושה, או למקום אחר, אין כל כך משמעות בדבר הזה, אבל היסוד הוא, לפי השיטה הזאת, שיטת התוספות, שיטת הרשב"א, שבעצם, כשנפל לי לריבו, מה קרה לי? יש לי תערובת, אסורה מדרבנן, כי מדובר על דבר חשוב, חתיכה ראויה להתכבד וכיוצא בזה, זה לא בטל מדרבנן. כשנפל מהתערובת של ריבו לשלושה, מה קורה? יש לי לכאורה, על כל חתיכה מהתערובת השנייה, ספק ספקה. ספק, כן? זאת... חתיכה שהגיעה מהתערובת הראשונה, ספק זאת חתיכה שתמיד הייתה פה והיא הייתה תמיד מותרת. ואם תאמר שזו החתיכה שהגיעה מהתערובת הראשונה, שמה החתיכה שמגיעה מהתערובת הראשונה הייתה חתיכה של היתר. אז אם כן, יש לי פה ספק ספקה. טוב, אז למה הגמרא אמרה ומשלושה לשלושה מותר? למה הגמרא לא אמרה מריבו לשלושה מותר? תשובה, כי במצב הזה, מה יהיה אם אני ארצה לאכול את כל התערובת השנייה? אני לא אוכל. למה אני לא אוכל? כי אם אני אוכל את כל התערובת השנייה, אז נשאר לי רק ספק אחד. שמה בעצם מה שהגיע מהתערובת הראשונה היה היתר, שמה זה היה... איסור, אבל אין לי כבר פה להסתפק, אולי זה לא מה שהגיע מהתערובת הראשונה, שהרי אכלתי את הכל. או, לכן, הגמרא אמרה, הוא משלושה לשלושה, או למקום אחר, כאשר הכוונה היא, שכשזה הגיע, כשפרש מהתערובת השנייה, והתערב במקום אחר, אז במקום השלישי, מה יש לי פה? ספק ספקה, אבל זה ספק ספקה שאם אני אוכל את הכל, אין לי בעיה. אין לי בעיה. כי גם אני אוכל את הכל, כן? עדיין נשאר לי ספק ספקה. ספק הגיע מהתערובת הראשונה, ספק הגיע מהתערובת השנייה, וזהו, זה מספיק לי. זה מספיק לי. גם אם אני אכלתי את הכל. לכן, מה שהגמרא אמרה, מריבו לשלושה ומשלושה למקום אחר, זה כדי מותר, הכוונה בתחנה האחרונה מותר באופן גורף. בתחנה השנייה זה לא מותר באופן גורף. זה מותר אחד אחד. אבל לא כולם בבת אחת. כך דעת התוספות, כך דעת הרשב"א, והיסוד של ההיתר בתערובת השנייה הוא מדין ספק ספקה. בסדר? החילוק בין תערובת השנייה לשלישית, האם מותר בבת אחת או מותר אחד אחד. כן. ברגע שנפל התחנה האחרונה, התחנה השלישית, גם את השני מותר לאכול. התשובה היא שלא, ואנחנו נראה עוד מעט מדוע. מפורש בתוספות קודם כל שלא, אבל אנחנו נראה מדוע. בסדר? בעזרת השם. עוד מעט נדבר. למה זה לא ספק ספקה? עוד שנייה. אתה שואל שאלה מצוינת. אתה שואל לכאורה מהרגע שנפל מהשנייה לשלישית, אז אתה רובה את השנייה,
יש לי פה ספק ספקה. ספק הגיע מהתערובת הראשונה, ספק הגיע ספק נפל לתערובת האחרונה, וספק זה אתה בכלל מהתערובת הראשונה או האחרונה, אולי זה מה שתמיד היה כאן. שאלה מצוינת, התשובה היא ברורה, לא נכון לתוספות. כן? תוספות דיבר כמו שאמר. תוספות אומר עוד לא כפירוש הקונטרס, אז לכן תוספות בצורה ברורה הוא חולק. אנחנו נראה את זה מדוע. נדבר על זה מדוע. בסדר? יש פרי מגדים, יש מזרח שמש על זה, עוד מעט נדבר על זה. כן. בסדר? זה דעת ה... תוספות. עכשיו, הרשב"א מאיר הערה, אומר לך, דע לך, כל מה שאנחנו אומרים, זה כשבתערובת הראשונה היה ביטול מן התורה. בזה אני אומר, ספק ספקה והכל. אבל, אם התערובת הראשונה הייתה תערובת של חד בחד, חד בחד, כן? שבדבר כזה אין פה ביטול מן התורה, בזה אנחנו לא נתיר בספק ספקה. מה הסיבה? מה הראייה לדבר הזה? קודם כל, מה הראייה לדבר הזה? הגמרא לא דיברה מזה. הגמרא דיברה מנפל מריבו, ומריבו לשלושה וכו'. אבל היא לא דיברה מתערובת חד בחד, כן? כנראה שהתערובת של אחד בחד, מבחינתנו, נידונת כגופו של האיסור. ככה נוקט הרשב"א. מה? כן, בסדר. הבית יוסף מאיר ברשב"א שאם התערובת הראשונה הייתה של רוב, כלומר היה ביטול מן התורה, גם אם התערובת השנייה אחד בחד, זה יהיה מותר. בסדר? כלומר, הוא אומר לך, הרשב"א כשהוא אמר שהתערובת הראשונה צריכה להיות דאורייתא, זה בדווקא. דווקא התערובת הראשונה. שאר התערובות לא מעניין אותי. בסדר? זה דברי התוספות והרשב"א. נעבור לשיטה השנייה כדי לספק את צמאונו של רבי אלנתן. רש"י, בסדר? רש"י בסוגיה, הוא גורס קצת אחרת בגמרא, אבל, כלומר הוא גורס, זה לא נכון, הוא גורס אותו דבר, מריבו לשלושה ומשלושה למקום אחר, אבל רש"י מסביר ככה, מה זה מריבו למקום אחר? הכוונה היא, אני לא צריך שבפעם השלישית זה יתערבב, אלא, היה לי תערובת אחד בריבו, אחר כך נפל לשלושה. יש פה במצב הזה, מה קורה? יש לי פה... לכאורה ספק ספקה, אבל עדיין זה אסור. כשיפול מהתערובת השנייה למקום אחר, אז זה יהיה מותר. מה יהיה מותר? התערובת השנייה. דיינו. איך הספק ספקה בנוי לפי רש"י? יש לי בתערובת השנייה שנפל ממנה למקום אחר, וכשזה נופל למקום אחר זה לא צריך להיות דווקא לשלושה, כן? הנקודה היא שבעצם אני אומר, ספק בא לי מהתערובת הראשונה, כן? ספק מהתערובת ה... ספק, כן, ספק מה ש... ספק מה שהגיע פרש, כן? כלומר, בוא נגיד ככה. ספק הגיע מהתערובת הראשונה, ספק זה... מקומי. אם תאמר שזה מה שהגיע מהתערובת הראשונה, כן? ותאמר גם שזה האיסור שהגיע מהתערובת הראשונה, ספק אותו האיסור הוא זה שיצא. ולכן יש לנו פה ספק ספקה, ואז התערובת השנייה מותרת. מה? השלישית זה פשוט, אבל אני לא צריך, הנקודה היא להתיר את התערובת ה... להתיר את התערובת השנייה, כן? להתיר את התערובת השנייה. להתיר את השנייה עכשיו כדי לאכול כאחת. כי הרי שהיא לא חולק, אם נפל התערובת השנייה, אני אוכל אחד אחד, יהיה לי מותר. הוא לא יאכל אותה לרשב"א והתוספות, אין סיבה לומר את זה.
אין סיבה לומר את זה. אתה רובד שנייה מה הרב אומר? יש מה להיפלפל, אבל הנה חינמי, אני לא רוצה, זה לא כל כך עקרוני לי, כי זו שאלה איך מבינים את רש"י באופן עקרוני. אבל עוד שנייה. בואו, לפי רש"י, קודם כל אתה מאיר נכון, שוודאי הנקודה היא שמתירים את כל התערובת השנייה כאחת. השנייה כאחת, כן? וזה בעצם מכוח מה? מכוח זה שפרש אחד למקום אחר. זה שפרש למקום אחר, הוא גם יהיה מותר מטעם של ספק ספקה. הספק ספקה פה, שיש התנגשות ביניהם, זה לא בעייתי? זאת אומרת, כדי להתיר את התערובת השנייה, מה אני צריך לומר? שהאחד שפרש מהשלוש הוא האיסור. כדי להתיר אותו, אני צריך לעשות ספק ספקה ולהגיד שהוא עתר. זה לא ספק ספקה שמתנגשים חזיתית אחד לשני? עוד שנייה, רגע. זה בדיוק מה שאני אדבר עכשיו. לכאורה, זה מה שאומר... זה מה שאומר רש"י, כן? עכשיו, שער ראשון, אני מסכים איתו או לא? התשובה היא שלא, הם לא מסכימים, כן? מפורש בתוספות שהוא לא מסכים עם רש"י. עכשיו, השאלה היא למה? והתשובה היא בדיוק מה שאתה מאיר כרגע. מסביר הפרי מגדים, מסביר המזרח שמש, שלכאורה, כשאני מדבר על השלישי, מה הקרון אומר? כל דה פריש מרובה פריש. אז מה שפרש מהשלישי, מה הוא? ההיתר. ואז אני לא יכול לומר, כן, ספק מה שהגיע הוא שפרש. כי אם אני מדבר על מה שפרש, אז מה שפרש, הוא פרש מהרוב. הוא פרש מהרוב. ולכן שער ראשונים לא מסכים עם רש"י. והם אומרים לא, אני יכול להתיר את התערובת השלישית. זה שנופל אחד מהתערובת השנייה לשלישית, זה לא מתיר לי את התערובת השנייה. כי אם אני צריך לדון על מה שפרש, אני לא יכול להגיד שמה מה שפרש זה היתר, כי הרי הרוב אומר שמה שפרש, סליחה, מה שפרש זה האיסור, שהרי הרוב אומר שמה שפרש מה הוא? היתר. ולכן הם לא מסכימים עם רש"י, והם מסבירים שההיתר המותר זה דווקא תערובת השלישית, שהיא מותרת כולה. תערובת שנייה מותרת אחד. אחד. לפי רש"י, התערובת השנייה מותרת כולה. או, אז עכשיו זה בדיוק הנקודה. רש"י, שבעצם הולך על הנפילה, כן, צריך להבין למה הוא אומר ככה. יכול להיות שהוא אומר ככה בגלל ששיטתו של רש"י באופן כללי, שבכל דה פריש אני צריך לזרוק אחד לים. אתם זוכרים שרש"י סובר שבכל דה פריש צריך לזרוק אחד לים? אולי זה השיטה שלו פה. אולי בגלל זה הוא אומר צריך שיהיה אחד יפחוש. או באמת כי הוא סובר שאנחנו צריכים לתלות שאחד... זה חלק מהספק ספקה בעצם, לומר שאחד הלך למקום אחר. כן? אבל מה שחסר לי... שזה ספק טוב כאילו, ואני חייסו נכון? זאת אומרת, כן, זה חזה להצטרופה. או בוא נגיד ככה, זה לא ספק הכי טוב, אבל זה מספיק כדי להצטרף לספק ספקה. אבל זה לא מפריע שבעצם זה ספק ספקה שסותרים אחד השני, כי הרי להתיר את השלישי, צריך להגיד שהוא עתר, אבל לפני שנייה השתמשת להתיר את התערובת השנייה ולהגיד שהאיסור פרש. עכשיו כדי להתיר את הפרי האחרון שיצא, הוא במקום אחר, הנה האיסור. עכשיו אני רוצה לגור בה, מה שהלך למקום אחר שנייה, גם הוא מותר, ספק ספקה. נכון? ספק מהתערובת הזאת, יכול להיות שהוא יותר. אז אני אומר, יש פה ספק ספקה שסותרים אחד את השני. אז לכן... זאת אומרת, אם אתה אומר לי שהאיסור... לא, אל תאכל את השני והשלישי כאחת. אבל תאכל את זה כאחת, זה כאחת. אל תאכל את השני ואת השלישי, הנה הכי נמי. אל תאכל את השני ואת השלישי כאחד, כי אם אתה אוכל את השני ואת השלישי כאחד, הסתבכת. אבל אם אתה אוכל כל אחד בנפרד, לכל אחד בנפרד יש ספק ספקה בנפרד. נכון שלכאורה יש פה תנועות סותרות, אבל זה לא נורא.
כי כמו שמותר לאכול אחד אחד, הרי בסוף אם אתה אוכל אחד אחד אחד, בסוף אחת היית הכל, נכון, אבל בכל פעם שאני אכלתי, היה סקסקה. בסדר? אז זה דעת... אז זה רע שהרב אומר שאתה אוכל את שיטחן יהיה אסור? מה? כן, כן. עכשיו זה דעת רעש, בסדר? דעת רעש. דעה שלישית, דעת הרמב״ם. הרמב״ם פה עושה לנו מה שנקרא עבודה, כן? עושה לנו פה עבודה. הרמב״ם כותב שפה דווקא התערובת השלישית מותרת. דווקא התערובת השלישית, התערובת השנייה כולה אסורה. כולה אסורה. ככה נוקט הרמב״ם. והדברים פה דורשים הסברה, למה כבר תערובת השנייה כולה אסורה? לכאורה בתערובת השנייה, אם אני אוכל אחד אחד, זה ספק, ספקה. ספק בא מהתערובת הראשונה, ספק מ... זה היתר גמור, ואם תאמר שבא מהתערובת הראשונה, ספק בא מהיתר. למה הרמב״ם לא מקבל את זה? אז אני בעזרת השם נראה שתי גישות בעניין הזה, אבל נגיד לכם גישה עכשיו, גישה ראשונה. גישה ראשונה זה גישת הגר"א, המנחת יעקב, כן, והמנחת יעקב, שהם טוענים שהרמב״ם מבין שקבוע דרבנן נידון כגופו של איסור. דהיינו, ואני אסביר את הכוונה. יש לי פה חתיכה ראויה להתקבל שהתערבה בתוך החתיכות, נכון? יש לי שני דרכים להתייחס למצב הזה. אפשרות אחת להגיד, טוב, תראה, ספק דאורייתא. זה ספק, כן? מורבב, כן? אומנם מדאורייתא יש פה ביטול ברוב, אבל באופן עקרוני יש לי פה ספק. ספק באיסור תורה שהתערב, אבל זה ספק. והספק הזה אני נוקט בו לחומרה. אני נוקט בו לחומרה, מדי רבנן, אני נוקט בו לחומרה. אבל היחס העקרוני שלי לדבר הזה הוא כאל ספק. אפשרות שנייה להתייחס לדבר הזה. תראה, בחמת הספק, חכמים מסרו. אז אם מחמת הספק חכמים מסרו, מבחינתי עכשיו כולם אסורים. מדי רבנן. אבל כולם אסורים מדי רבנן. אני כבר לא מתייחס אליהם. כאל ספק, אלא בתעודת זהות שלהם, מה כתוב? איסור דרבנן. אם אני חופר ואני שואל את ההיסטוריה, יהיה לי כתוב איסור דרבנן מחמת הספק. אבל, את המחמת הספק הוא כתוב בסוגריים, מה שנשאר לי זה איסור דרבנן. אני כבר שוכח מהספק. ממילא, אני מסתכל על כל התערובת הראשונה כאל איסור. וכדי להתיר איסורים, מה אני צריך? ספק ספקה. ולכן, כשזה מגיע לתערובת השנייה, מבחינתי זה הספק הראשון, כשמגיע לתערובת השלישית זה הספק השני, וממילא אין להתיר אלא את התערובת השלישית. ככה מסבירים הגר"א והמנחת יעקב. דעקה ברמב"ם עצמו... לפי שהיא מותרת כאחת? בפשטות תהיה מותרת, אנחנו נדבר על זה, אבל זה תלוי לפי שיטה. לפי שיטתם לכאורה, זה יהיה אסור לאכול כולה כאחד. אני אדבר על זה עוד מעט. אני אחזור לזה, כי זה חידוד בדבר הזה. אני קודם כל, בעזרת השם בלי ידר, אביא לכם גם אפשרות שנייה להבין את הדברים. אבל קודם כל אני מביא גר"א, מנחת יעקב, גדולי הפוסקים, כן? ככה הם הסבירו את... ככה הבינו את הרמב״ם, ככה הבין גם ערוך השולחן את הרמב״ם ו... אז למה כשאחד הולך לים אז אנחנו מתירים הכל לפי זה? מה? אם אני מסתכל על הכל בתור... אני אדבר גם על זה עוד מעט, בעזרת השם. אבל קודם כל אני רוצה להסביר את הרמב״ם עצמו. אנחנו נדון אחר כך בשולחן ערוך בעוד, וקודם כל הרמב״ם עצמו. דעקה ברמב״ם יש לנו בעיה. כי בהלכות עבודה זרה, הוא הביא את הדין של טבעת של עבודה זרה שהתערבה באחרות, ושם הוא לא כותב שלוש תערובות. רק שניים. ואז אתה שואל את עצמך, רגע, רבנו, מה קורה פה? הרמב״ם, זה שתיים או זה שלושה? עמדו על זה האחרונים, הכסף משנה אומר, הנה חינם יש פה סתירה. הרמב״ם חזר בו. להלכה, להרמב״ם צריך... הוא כותב שאפשר לומר שיש לו מתירים. ככה הוא כותב בכסף משנה. שבאמת תערובת שנייה תמיד בטל, החריר הוא רק... אתה צודק, אני אומר את הכסף משנה, איך שהוא נקט להלכה.
בסדר? הקטע משנה נקד, שיש פה סתירה בין הדברים, כן? ולכן, תשימו לב, השולחן ערוך שהעתיק את לשון הרמב״ם, בסימן קופמם בהלכות עבודה זרה, הוא הביא את הדין של טבעת של עבודה זרה בשלוש תערובות. שלוש. מרן. כלומר, הוא, הקטע משנה הבין, הרמב״ם, יש פה סתירה בדבריו, הולכים לחומרה. זה דעת הכסף משנה. השח אומר, לא, יש לחלק בין איסורי אכילה ואיסורי הנאה. באיסורי אכילה, הנה חינמי, הולך לחומרה. שלוש תערובות. איסורי הנאה, שתי תערובות. כנראה, הסברה שבדבר הזה, שאיסורי אכילה הם יותר חמורים. אחרי לכאורה איסור הנאה הוא יותר חמור מאשר איסור אכילה, נכון? אבל זה רק מצד אחד. מצד האמת, כשחכמים באים ורוצים לחנך את הציבור, באיסורי אכילה יש חינוך, חכמים מה שנקרא, רוצים שיהיה אימת האיסורים על הציבור. כן? ולכן, בדבר הזה החמירו יותר, ביחס לאיסור אכילה, החמירו יותר חכמים. הרי כמו שאמרנו, סוף סוף זה עניין של יחס. אני יכול להסתכל על התערובת הראשונה כספק, ואני יכול להתייחס עליה כאל ודאי איסור דרבנן. למה אתה בוחר להתייחס ככה או ככה? יש לי פה מגמה, איזושהי מגמה, נקרא לזה תודעתית. כן? איפה אני רוצה לחזק את התודעה שהדבר הזה הוא אסור, חכמים אסרו אותו, סיימנו, זה באיסורי אכילה. ככה צריך לומר לפי שיטת השח. הרב, אבל ראינו גם כמה דברים מזבחים שהעבודה זרה, לשמוע את זה אסור עד עולם, זאת אומרת, כאילו, עבודה זרה יותר חמור מאכילה. לא, אבל זה מצד חומרה דעבודה זרה. נכון. אבל אנחנו לא פוסקים כשמוע, אנחנו פוסקים כמו רב. כלומר, אנחנו לא פוסקים, לא מבחינים בין איסור עבודה זרה לשאר האיסורים. ואז אומר השח, אז תדע לך, באופן כללי, איסורי הנאה יותר קלים מאיסורי אכילה. יוצא הפוך על הפוך, הנה חינמי. הנה חינמי, צודק. הייתי שבילו בגלל זה כתוש, בגלל שבעצם שהעבודה זרה כל כך חמורה, ואנשים מפחדים ממנו יותר, אז לא צריך לגדור את זה יותר. אתה אומר יפה, עשו חכמים לחיזוק לדבריהם. טוב, יפה, זה גם אפשרות להסביר את השח בעצם. יפה. הפרי מגדים והאבן האזל, אז הם הולכים כיוון אחר. הם מדייקים בלשון הרמב״ם, שפה הוא כתב נפל, ושם הוא כתב הפיל. הם רוצים לחלק בעצם בין נפל מאליו לבין יפיל, לבין בעצם יפיל לפנינו, כן? וככה רוצים לחלק, ואז במצב שבעצם, מה? הפרי מגדים, שפתי דעת ספקת הנון ב' זה אבן האזל, יחות עבודה זרה פרק ז', כן? ובעצם בפורש לפנינו מחמירים יותר, מצריכים שלוש תערובות, לא פורש לפנינו שתי תערובות. טוב. מה? כן, עכשיו כמובן, בדיוק, עכשיו זה כמובן, זה אפשר להגיד את זה ברמב״ם, אבל אי אפשר להגיד את זה בשולחן ערוך, שהרי לפי השולחן ערוך מה שבפנינו, זה מדובר פה על פירש, לא, השולחן ערוך, בלב אחי, השולחן ערוך לא פסק ככה, השולחן ערוך פסק כמו כסף משנה, בהלכות עבודה זרה הוא פסק שלושה, בסדר? הם אומרים את זה בדעת הרמב״ם. בסדר? עכשיו, בואו נדון בשולחן ערוך. שולחן ערוך הביא את הרמב״ם, פסק שלוש תערובות, בהלכות עבודה זרה, סימן קופמם, הוא פסק שלוש תערובות. אז הוא בעצם עקבי, פוסק כמו שהוא הבין בכסף משנה, אנחנו חייבים שלוש תערובות. זה דעת מרן. והוא פוסק לכאורה כמו הרמב״ם. דעקה. יש לנו פה בעיה במרן. למה? כי בסעיף ד' הוא פסק כמו הרשב"א. ומה כתוב בסעיף ד'? אם יש לי דבר חשוב, כן? דבר חשוב, שיתערב במקום אחר, בפורש לפנינו, כן? מה הדין? מותר, מכוח ספקה. לא, סליחה, לא דבר חשוב, דבר קבוע. קבוע שפרש בפנינו, כן? קבוע שפרש בפנינו, כן? והתערב בתערובת, מותר מדין ספקה. אז שמה מספיק בעצם שתי תערובות, ופה אני צריך שלוש תערובות. איך אתה מסביר את הדברים, את הסתירה הזאת במרן עכשיו, כן? בין סעיף ד' לבין סעיף
חטא. אז התז כתב, אין בעיה, יש סתירה. זהו. כן? יש סתירה, לא מובן, ולהלכה צריכים להצריך שלוש תערובות. העיקר לדינה כסעיף חטא. השח כתב, תראה, זה פשוט, נחלק בין קבוע דאורייתא לקבוע דרבנן. קבוע דאורייתא זה חידוש, אנחנו מחמירים, אנחנו מקילים, בגלל שזה חידוש. שואל רבי עקיבא איגר, לא הבנתי. הרי קבוע דרבנן זה בגלל שזה דומה לקבוע דאורייתא. אז אם בקבוע דאורייתא אתה מקל, כן? איך אתה מחמיר בקבוע דרבנן? וכך יקשה גם כן הבית מאיר. תשובה פשוטה, אבל לא. או, מה התשובה הפשוטה? מצאנו שבכבוד רבנן אנחנו הרבה יותר מחמירים בקבוע דאורייתא, שהרי פירש לפנינו. אבל מה אנחנו פוסקים בפירש לפנינו? מה אנחנו אומרים? שאם זה פירש... אז אני אזכיר את הדברים. בסדר, יפה. אתה אומר יפה, אתה אומר יפה, אומר רבי שלום במזרח שמש. אותה קושיה, כמו רבי עקיבא איגר. כן? אומר רבי שלום, בוא אני אסביר לך. צריך לחלק בין קבוע דאורייתא וקבוע דרבנן, אבל לא כמו שאמר השח, מצד שחידושו, אלא בעצם, בקבוע דאורייתא, בקבוע דרבנן, יש לנו צד חומרה שאין בקבוע דאורייתא. והוא, שבקבוע דרבנן, אני אינו ניכר במקומו, ולכן יש לי מה לגזור. בפירש, אתו לוקח מן ה... קבוע. עכשיו, אמנם אנחנו לא פוסקים את החילוק הזה. החילוק הזה בין בפירש גזירתו לוקח מן הקבוע, מי פסק ככה? רי. והרי אנחנו לא פוסקים כמו רי, השולחן ערוך הרי בסעיף ו' פסק כמו רבנו תם, כן? כמו הרשב"א, שאילתות, כן? שאנחנו לא פוסקים בפירש ממילא אתו לוקח מן הקבוע. אבל על מה מדובר שמה? על פירש ממילא. פה, על מה מדובר פה? הסעיף שלנו, פירש בפנינו. הנה חינמי, לעניין דין פירש בפנינו, אנחנו מחמירים. מה אנחנו מחמירים? שימו לב. התערובת הראשונה היא תערובת שקבוע דרבנן. כשאתה בא ואתה ניגש לתערובת, מה אתה רואה? חתיכות תערובת להתכבד. נפת חתיכה לתערובת שנייה. לו יצויר שהיה מותר לאכול את התערובת השנייה, יגיד בן אדם, מה לי תערובת שנייה? מה לי תערובת ראשונה? ולכן אני צריך לאסור את התערובת השנייה כליל, אתו שמה ייקח מן התערובת הראשונה. ולכן דווקא בתערובת השלישית אני מתיר. ככה מסביר רבי שלום. שימו לב. לפי הפן הזו, יש לנו עוד הסבר לדעת הרמב״ם. הרי שאלנו, למה לרמב״ם צריך תערובת שלישית? אז הבאנו את ההסבר של אגרא, כן? והמנחת יעקב, שהיסוד הוא מצד שאני מתייחס לתערובת הראשונה כגופו של איסור. יש אפשרות שנייה להסביר בעצם, להגיד לא. זה לא בגלל שאני מתייחס לתערובת הראשונה כגופו של איסור. אלא, היות ואין שום הבדל מהותי בין התערובת הראשונה לבין השנייה, אני גוזר על התערובת השנייה, תו התערובת הראשונה. ורק אני מתיר בתערובת השלישית. הנה חינמי, בתערובת השנייה יש פה ספק ספקה. זה ספק ספקה התערובת השנייה. אבל אני גוזר, תו תערובת ראשונה. בתערובת השלישית זה כבר... אין מה לגזור, ולכן התערובת השלישית הנה מותרת. ברור? תשימו לב, זה בעצם דרך שנייה להסביר את הרמב״ם. המזרח שמש לא חידד את הנקודה הזאת, כן? אבל אני חושב שזו נקודה מאוד חשובה, וזה יעזור לנו להבין משהו בהמשך. זה דעת מרנה שולחן ערוך. עכשיו, שימו לב, אני מאיר יערה. הסעיף ח' שלנו סותר לכאורה את סעיף ת'. כי פה כתוב צריך שלוש תערובות, בסעיף ת' כתוב שצריך שתי תערובות. יש דיונים שלמים האם פוסקים, האם מיישבים סעיף ח' וט' או שלא מיישבים סעיף ח' וט'. צריך לדעת שרוב ככל האחרונים
פסקו להלכה שלא צריך שלוש תערובות, אלא שני תערובות. אבל כל הדיונים שעשינו עכשיו זה בדעת מרן. בדעת מרן, ובעצם להסביר את הרמב״ם. אבל למעשה, כן, השח, הגרא, הרבה אחרונים, גם רבי שלום, הם פוסקים כמו סעיף ת' צריך רק שתי תערובות, לא שלוש. בסדר? ככה הם נוקטים להלכה. ככה הם נוקטים להלכה. ככה נוקט הפרי חדש, המנחת כהן. השחק יוצא מרובה. מה? כן, יוצא מרובה. זאת אומרת, נמצא דקר הדין, ככה הוא פוסק. המנחת כהן גם פוסק ככה, רבי שלום. זאת אומרת, אתה רואה שגם אצל הפוסקים הספרדים נשארו בצריך עיון על מרן, אבל זה לא נושא כרגע, זה רק סוגריים. זה נגיע לסעיף ת', נדון בזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדורו. עד כאן דעתו של מרן מלכה. ועכשיו אנחנו עוברים לדעתו של מורם. כן? מורנו הרמ"א. אז הרמ"א הוא מביא דברי איסור והיתר. והוא הבין באיסור והיתר שבעצם לדינה אנחנו מחלקים. אם מדובר על ודאי איסור, צריך שלוש תערובות. אם מדובר על ספק איסור, מספיק שתי תערובות. ככה הבין הדרכי משה את האיסור ביתר, וככה הוא פסק אותו להלכה. השח חולק, כן? הוא חולק בהבנת האיסור ביתר. הוא אומר, זה לא כוונת האיסור ביתר. האיסור ביתר, הוא לא דיבר על זה בכלל, כן? האיסור ביתר לא חשש לדעת הרמב״ם, הוא לא דיבר על זה, הוא מדבר... הוא סובר באופן עקרוני שמספיק שתי תערובות. כל מה שהוא אמר, כן, זה לומר שגם לדעת הרמב״ם, אם מה שהיה מההתחלה זה ספק, אז מספיק שתי תערובות. אבל הוא לא התכוון לפסוק לדינה ככה, כך שלמעשה השח חולק על הרמ"א, והוא אומר, למעשה אין לנו אלא דברי רבותינו בעלי התוספות. דהיינו, מספיק מצד עיקר הדין, שתי תערובות ותו לו. עוד מאיר הרמ"א, עוד מוסיף הרמ"א, דע לך, ענן שפוסקים כדעת הרמב״ם, דהיינו ענן, מורם ומרן, שפוסקים כדעת הרמב״ם שצריך שלוש תערובות, אז התערובת השלישית צריכה להיות כולה אסורה. מה זה כולה? סליחה. התערובת השלישית אסור לאכול כולה בבת אחת. אסור לאכול כולה בבת אחת. שואל השח, ואיתו הרבה אחרונים, מה פתאום? הרי תוספות כבר כתבו מפורש שתערובת השלישית מותרת כולה בבת אחת. למה אתה אומר שפה התערובת השלישית אסורה כולה בבת אחת? אז אתה אז רצה לומר שיש יסוד לדבר הזה בהגאות שערי דורה. הוא לא הסביר את ההיגיות. כן, לא הסביר את ההיגיות, והשח דוחה, הוא אומר, זה גם לא כוונת השערי דורה. השח דחה את הדברים. הגרא נשאר בצריך עיון. מי שהסביר, זה בעצם ערוך השולחן, וכבר קדם אותו מנחת יעקב, וכך נוקט המזרח שמש, בדעת הרמ"א, שהם מבינים ברמב״ם שהתערובת הראשונה נידונת כגופו של איסור, ואם התערובת הראשונה נידונת כגופו של איסור, אז התערובת השנייה היא ספק אחד. התערובת השישית היא ספק ספקה, אבל אם אני אוכל את כל התערובת השישית בבת אחת, מה יקרה? אין ספק ספקה. לכן אני חייב לומר שבתערובת השישית אסור לאכול כולה בבת אחת. זה בעצם תלוי איך אני מבין את הרמב״ם. אם אני מבין ברמב״ם שהסיבה היא בגלל שגופו שהתערובת הראשונה נידונת כגופו של איסור, אז ההיגיון אומר שבאמת התערובת השישית תהיה אסורה. אומר הגרא, אין זה מוכח. למה זה לא מוכח? אני אגיד לכם, הגרא כנראה הבין שאפשר להבין את הרמב״ם
כמו שהסברתי ברבי שלום. דהיינו, לפי מה שהסברנו לפני כן, כן, שבעצם למה הרמב״ם עושה את התערובת השנייה? והוא צריך מזכיר את התערובת שלישית, תשובה. כי בתערובת השנייה אני גוזר את התערובת ראשונה. מדובר בקבוע דרבנן, הוא לא ניכר, אני חייב לגזור את התערובת השנייה, את התערובת ראשונה. או, אז בדיוק, מה יהיה בתערובת שלישית? מותר הכל או אסור? לכאורה, אין לי שום מניעה להתיר לכל עת את כל התערובת השישית כאחת. כי הרי מצד האמת, כבר בתערובת השנייה יש לי כבר שקשקה. אני גוזר על התערובת השנייה, אתו התערובת הראשונה. בתערובת שישית אין שום בעיה. ואז בעצם מה יוצא? יוצא שהאם התערובת שישית מותרת או אסורה לפי דעת הרמב״ם, זה תלוי איך מסבירים את הרמב״ם. אם מסבירים את הרמב״ם מצד שהתערובת הראשונה כגופו של איסור, מסתבר שהתערובת השישית אסורה לאכול כולה כאחד. אבל אם מסבירים שתערובת השנייה אסורה גזירה עתו תערובת ראשונה, תערובת שישית מותר לאכול כולה כאחד. אז השולחן, באמת השולחן ערוך לא כתב שאפשר לאכול כאחד. כן, זאת אומרת, לכאורה בעצם ככה צריך לומר בדעת השולחן ערוך, ובאמת חייבים לומר ככה בדעת השולחן ערוך, כי אם אתה לא מסביר ככה בדעת השולחן ערוך, הסתברת עם סעיף ד'. הרי בסעיף ד', הרי אמרנו, יש לנו קבוע דאורייתא שמתערב, אומר הרשב"א, שמה הדין מותר מכוח ספקא. שאלנו, אבל רגע, איך זה מסתדר סעיף ד' עם סעיף ח'? אז מי שנשאר בסעיף חיון ואמר יש סתירה, יש סתירה. אבל אם רוצים ליישב את מרן, מה היישוב? כמו רבי שלום, לחלק בין... אבל ברמה אי אפשר ליישב ככה, ברמה... לא אמרתי ברמה. לפי הרמ"א, הסברנו, לפי הרמ"א זה כי הוא מבין את הרמב״ם כמו המנחת יאגרא והכאגרא כגופו של איסור. לפי מרן, לא חייבים להגיד ככה. אבל ברמ"א עם סעיף ד' כמו הוא עושה? מה? כמו הוא עושה בסעיף ד'? הרמ"א בסעיף ד'. הרמ"א, הרי שוצרים בחייגה, שבכל מקום, איסור מקומו וכן נכתב. לא, אבל הוא לא חלק על ה... הרב, במקום אנחנו רוצים להסביר שאלת יהודה, אתה אומר למה אנחנו רבים לדין, ועדיין יהיה מותר לאכול הכל כאחד. זה אפשרות גם כן. זה אפשרות לומר שבעצם גם כשהחמרנו לומר בתערובת הראשונה, אז עדיין התערובת שלישית יהיה מותר. כי זה רק חומרה להתייחס לתערובת הראשונה כגופו של איסור. אני אומרים שמרב יד יהודה שהוא כותב ש... זה ככה אפשר להסביר את הגרע. הדבר החשוב עצמו אוסר את כל תערובתו, אבל הוא לא אוסר דברים אחרים. תראה, אפשר לומר, זה כדי להסביר למה השח והגרע חלקו על הרמ"א. אבל אם אני בא להסביר את הרמ"א, הדרך הפשוטה והישרה זה כמו שהסברנו, כן? כמו ערוך השולחן, כן? ובמרן אני לא צריך להגיד את הדבר הזה, יש לי משהו יותר פשוט לומר. בסדר? והרמ"א בסעיף דלת החמיר באמת, אמר זה אסור. מה? הרמ"א בסעיף דלת החמיר באמת. ברגע שזה יוצא תערובת שנייה זה אסור, רק כאשר אם הראשון זה קבוע דרבנן, אז אני יכול כן. לזה. בסדר. הכל בסדר. סעיף דלת, אין בעיה. טוב, עכשיו רבותיי, הבנו, סגרנו את הנושא הזה של התערובת השלישית וכו'. עכשיו הרמ"א מוסיף לנו עוד דיון, ספק ספקה בדבר שיש לו מתירים. אז ספק ספקה בדבר שיש לו מתירים, בפשטות זה מחלוקת הר"ן והאיסור והיתר. הר"ן כתב שספק ספקה בדבר שיש לו מתירים, אנחנו מותר, כן? וזה בעצם ספק ביצה שנולדה ביום טוב, שהתערבה באחרות, והאיסור והיתר אוסר. ככה הבינה דרכי משה, מחלוקת בין רן ואיסור והיתר. עתז רצה לומר, לא, אין פה מחלוקת ביניהם. זה אמר בספק דאורייתא, וזה אמר בספק דרבנן, כן? השח אומר, לא נכון, תדייק בלשונם, הרמ"א צודק, יש פה מחלוקת ביניהם, כן? מי שמתיר, מתיר אפילו בספק דאורייתא, הר"ן שמתיר, הוא מתיר אפילו בספק דאורייתא, והאיסור והיתר שמחמיר, הוא מחמיר אפילו בספק דרבנן. טוב. אבל לא דיבר שמה, לא תופשו של קרביות, לכן זה... או, עכשיו, כן, עכשיו, רגע, שנייה. עכשיו, יש פה שאלה, שלכאורה יש פה סתירה בדברי הרמ"א. כי פה הרמ"א פסק שמה?
בשאלה הזאת של האם אומרים סקס וקיעה בדבר שיש לו מתירין, כן? הוא אומר שיש לאסור אלא במקום הצורך, אבל לכאורה ההוראה הראשונית היא יש לאסור. בניגוד לזה בהלכות יום טוב, לגבי ביצה, הוא כתב מותר, והוא לא כתב במקום הצורך. אז השח התמודד בסתירה הזאת, והוא נתן לזה שלושה תירוצים. תירוץ ראשון, יום טוב זה נחשב צורך. צורך יום טוב זה נחשב צורך. תירוץ ראשון. תירוץ שני, כן? היום, יום טוב שני הוא מנהג באלמה, ולכן אפשר להקל יותר. התירוץ שלישי, והשח כותב שמבחינתו זה התירוץ העיקרי, כן? אומר, יש לחלק בין סקס וקה בגוף לבין ספק בגוף, ספק בתערובת. כן, נסביר. ספק בגוף, ספק ב... עכשיו, אני, יש פה מה לפלפל בדברים, אבל אני אסביר את הדברים ישירות על פי הפרי מגדים. כן? ההבדל הוא פשוט, פשוט מאוד. ספק בגוף, ספק בתערובת, הכוונה. יש לי דבר שאני מסופק אם הוא אסור או לא, הוא יתערב בתערובת, עכשיו, על כל חתיכה אני מסופק. האם זה חתיכת היתר, או האם זה חתיכת הספק? ואם תאמר שזה חתיכת הספק, שמה חתיכת הספק היא בעצם מותרת. זה נקרא ספק בגוף, ספק בתערובת. ספק ספקה בגוף, יש לי שתי סיבות בעצם להצטפק האם הדבר הזה עצמו הוא מותר או אסור. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם הוא ככה. ספק בגוף, ספק בתערובת, יש לי פה בעצם הספק בגוף לבדו הוא מבחינתי איסור. הספק בגוף לבדו הוא מבחינתי איסור. היות הוא מבחינתי איסור, כשהוא בתערובת, זה מצב שיש איסור לפניי. אמנם איסור מחמת הספק, אבל יש איסור לפניי. ספק ספקה בגוף, זה אומר שאין לי פה איסור לפניי. כי בעצם, כשאני בא לדון, האם יש פה איסור? אני אומר, רגע, אתה מסופק אם יש פה איסור? לא, בכלל, אני מסופק אם אני מסופק שיש פה איסור. אם אני מסופק שיש פה איסור, אז אי אפשר לומר שהמצב לפניי שיש פה איסור לפניי. זה בגוף וטוב. ספק ספקה בגוף, זה בעצם אומר, היות ויש לי הרבה סיבות להסתפק, האם בכלל יש לי פה איסור, אז זה לא מצב שאיסור לפניי. ספק בגוף, ספק בתערובת, זה מצב, התערובת זה אומר שיש פה משהו לפניי, נכון? כשיש תערובת לפניי, ובעצם יש לי ספק איסור בתערובת, אז מבחינתי יש לי פה ספק איסור. כי זה שיש פה תערובת, זה לא משנה שהספק איסור נמצא פה. ובעצם זה יותר חמור ממצב של ספק בגוף. למה יש פה שתי ספקות בגוף? נסביר, אולי בכיוון, זה אותו דבר בדיוק בכיוון אחר. איזה ספק יותר חמור? ספק בגוף או ספק בשתי חתיכות? אמרנו כבר כמה פעמים, ספק בשתי חתיכות יותר חמור מאשר ספק בגוף. למה? כי כשיש לי פה שתי חתיכות, יש לי פה איסור לפניי. אז בעצם ספק בגוף, ספק בתערובת, זה אותו דבר, זה ספק שתי חתיכות. יש לי חתיכה שהיא עם ספק, אבל היא פה. עוד כמה חתיכות, אבל הספק הוא פה. כשיש לי ספק ספקה בגוף, אז בעצם מה אני אומר? זה כמו, שימו לב, ספק ספקה בגוף מול ספק בגוף ספק בתערובת, זה בדיוק, תורידו ספק אחד, זה בדיוק המצב של ספק בגוף מול ספק שתי חתיכות. זה בעצם מצב שאני אומר האיסור לפניי. לכן, אומר הפרי מגלי, וזה בעצם כוונת השח, מה שאמר הרמ"א, שספק, שדבר שיש לו מתירין, ספק ספקה מותר, זה כששתי הספקות בגוף. מה שהוא אמר שיש להחמיר אלא אם כן במקום צורך, ספק בגוף, ספק בתערובת.
ככה מחלק השח, והפרי מגדים מסביר את ההבדל בין, בין שתי שני סוגי הספקות. מה זה מזוג שתי ספקות בגוף? מה קורה פה בביצה ביום טוב? לא, בביצה ביום טוב אין לך ספקה בגוף. יש דוגמה לזה? כן, אנחנו נלמד... לא, אבל מה זה ספק ספיקה בגוף? ספק ספיקה בגוף זה יכול להיות... עכשיו רוצה להסביר את הרמה, נכון? כן, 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 רגע, אבל מה זה ספק ספיקה בגוף? הוא אומר, אחד, האם זה בכלל ביצה שנולדה היום ועם היום, אז בכלל זה יום טוב שני, זה יום שהוא קל? הוא רק מתוך ספק? לא, זה ההסבר השני. לא זוכר עכשיו את הספק ספיקה, אבל זה כן, זה ספק ספיקה, כי אני אומר ספק נולד אתמול, ספק נולד היום, ואם תאמר נולד היום, שמה יום יום חול. כן, יום טוב שני. זה, אני חושב שזה הספק ספיקה שהוא עושה, כן? זה נולדויות, כן. אז כן, אבל זה לא בגלל שקיבוץ גלויות הוא יום קל, כן? זה בגלל שזה ספק ספיקה. עכשיו, בעצם יש לי ספק ספיקה, אם יש פה איסור. אחד נולד אתמול, היום או אתמול, ואם היום, האם היום זה יום חול? כן, שמה יום יום חול. ספק, הספק הרגיל זה ספק אתמול, ספק היום ושניהם יום טוב. ופה זה ספק היום, ספק היום ביום טוב שני של גלויות. כן. ברור? ספק ספקה בגוף. ודעת ה... ככה מתרץ, ככה מסביר השח. לפני שנמשיך, אנחנו צריכים להתייחס לנושא של ספק בגוף, ספק בתערובת. אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך, בסעיף ת', שנחלקו הראשונים בדין ספק בגוף ספק בתערובת. איך להתייחס לדין של ספק בגוף ספק בתערובת? ריבו בן כללי סובר, שספק בגוף ספק בתערובת, מה הדין? אסור. רבנו תם בן כללי סובר, ספק בגוף ספק בתערובת, מותר. עכשיו, בגמרא בביצה, כתוב, ביצה שנולדה ביום טוב, והיא תרבה בה... אחרות. לפני כן כתוב ספק ביצה שנולדה ביום טוב. אחר כך כתוב התערבה באחרות. נחלקו הראשונים מה יחס בין שני החלקים האלה של ספק ביצה שנולדה ביום טוב לבין הדין של התערבה באחרות. זה דבר שכבר ראינו את זה בסימן קב. כן? לפי ארי, מה הכוונה? אחד קיים על השני. דיינו, ספק ביצה שנולדה ביום טוב שהתערבה באחרות, מה הדין שלה? אסורה. למה? כי ספק בגוף, ספק בתערובת, אסור. הרשב"א הבין? לא. יש שתי סוגיות. ספק בגוף, אסור. ספק בתערובת, אסור. ספק בגוף, ספק בתערובת, זה מותר. וככה הוא מסביר את רבנו תם. אבל רבנו שמחה, הוא בא במרדכי, הוא אומר, לא, זה לא אפשר במרד רבנו תם. רבנו תם, הוא הבין ככה. ספק בגוף, ספק בתערובת, מותר. אבל לא בדבר שיש לו מתירים. באמת הסוגיה מדברת על ספק בגוף, ספק בתערובת. אבל דבר שיש לו מתירים זה שונה משאר הדברים בתורה. למה? כי דבר שיש לו מתירים, אני אגיד לך, שתוכלנו באיסור, תוכלנו באתר. ושענה דבר שיש לו מתירים. עכשיו, נפקא מינה בדבר הזה. אנחנו פוסקים באופן כללי של ספק בגוף, ספק בתערובת מותר. זה מה שאנחנו נראה בסעיף ת'. בסעיף ת'. אומר רבך, אז לפי זה, גם בדבר שיש לו מתירין מותר. כי מניין לך שספק בגוף, ספק בתערובת מותר? מהסוגיה של ביצה. ואם כן, זה מותר. דהיינו, רבך הבין, כמו הרשב"א. שאם אתה פוסק ספק בגוף ספק תערובת מותר, זה סימן שמה? שאתה מסביר שבסוגיה שמה מדובר על שתי שאלות נפרדות. ושאתה לא מחלק בין דבר שיש לו מתירין לבין שאר הספקות.
ולכן הוא אומר, מהרגע שפוסקים ספק וגם ספק בתערובת מותר, גם דבר ששתו מתירין מותר. אבל השח בסימן קב, וגם כאן, הוא חולק. הוא אומר, לא נכון. אפשר לומר כמו רבנו שמחה. די, נו. ספק בגוף, ספק בתערובת, מותר. ובסוגיה בביצה מדובר על ספק בגוף, ספק בתערובת. וזה אסור, מדוע? כי שאני דבר שיש לו מתירים. אין הכי נמיד. כל אחד בעצם מבין את הסוגיה אחרת, כלומר, הבא הבין את הסוגיה כמו הרשב"א, ואז הוא אומר, אז אם פוסקים שדבר שספק בגוף ספק בתערובת מותר, אז אין הכי נמיד. אז אין הבדל בין, לא אמור להיות הבדל בין דבר שלא מתירין או לא. השח"ר אומר, יכול להיות הבדל. יכול להיות הבדל, כי זה שאנחנו פוסקים ספק בגוף ספק בתערובת מותר, כן? זה לא מכוח הסוגיה ההיא. זה לא מכוח הסוגיה. טוב, עכשיו, מה דעת המחבר בדינים האלו של ספק ספקה בדבר שיש לו מתירים? טוב, פה אמרי מה פסק שלכתחילה זה אסור, אבל המחבר לכאורה בסעיף זין כתב מפורש. כן, שגם דבר שיש לו מתירין, אם היה תערובת ונפל אחד לים, מה הדין? מותר. אז לכאורה מה אתה רואה? שהוא פוסק שספק ספקה בדבר שיש לו מתירין הוא מותר. אלא מה? קשה לומר ככה. למה? כי בסימן קב סעיף א' המחבר כתב במפורש שדבר שיש לו מתירין, ספק ספקה אסור. אז לכאורה יש לנו סתירה בין סימן קב לבין אצלנו סעיף זין. סימן קב זה הסימן של דבר שיש לו מתירין. ושם הוא פוסק בסעיף א', שדבר שיש לו מתירין, אפילו בספק ספקה אסור. אז איך מיישבים את הדברים? אז התשובה היא פשוטה מאוד. סעיף זין זה לא מדין ספק ספקה למרן. זה מדין תלייה. אתם זוכרים? נפל אחד לים, זה לא... מי שהסביר מצד ספק ספקה זה... הראש. אבל מרן הוא נוקט מדין תלייה. ואם אתה אומר מדין תלייה, זה יותר קל. למה יותר, למה דין תלייה יותר קל מאשר ספק ספקה? לא פה. זה לא פה. תלייה זה אומר, זה בדיוק כמו שראינו לפני כן הפרי מגדים. כשאני יכול לומר שאין פה לפניי בעיה, זה יותר קל. אבל יש מסתונה שמרן בסעיף זין פסק כמו הראש. אז איך הוא יתביר? אז אמרנו באמת אין הכי נמי. מי שמסביר עם המרן כמו הראש, אז הוא נשאר עם מסתירה. כן, צריך חיון. אם אתה רוצה ליישב את מרן, אז צריך לומר, כמו שאמרנו, שזה מרן בסעיף זין זה מדין תלייה, ובלאו הכי אנחנו הסברנו במרן שזה מדין תלייה, כי מרן כתב מפורש, תולים, כן? רק אתה רואה שכשאתה מסביר מרן נכון שמה, מדין תלייה, אתה גם מרוויח את מרן פה, כן? ושם, בסעיף זין, בסדר? בסימן קב. כן? בסימן קב. בסדר? ולכן, בעצם, זה מדין תלייה, כן? לכאורה גם חייבים לומר ככה, שהרי שמה הוא התיר בשתי תערובות, בשתיים, כן? ספק ספקה. פה, אם אתה אומר ספק ספקה, הרי מרן ספק ספקה, מה הוא פסק פה? צריך שלוש. אז ודאי ששמה זה לא מדין ספק ספקה, אלא זה מדין תלייה. כן? זה יסוד, זה יסוד אחר. מה הבעיה? הבעיה זה באור החיים. בסימן תו קופיות ג' סעיפים א' וב' מרן, משמע ממרן שספק ספק בגוף, ספק בתערובת, בדבר שיש לו מתירים, מותר. וזה סותר מה שהוא פסק בסימן קוף ב' שזה אסור, שספק ספקה אסור בדבר שיש לו מתירים. ובזה נחלקו הפוסקים. בזה נחלקו הפוסקים. יש אומרים, העיקר כמו אור החיים. ככה נוקטים בהוראה ברורה. לכולה. אבל, הקף החיים, המשנה ברורה, ורבי שלום אומרים לא. העיקר לדינה כמו יורדיה. העיקר לדינה כמו יורדיה, כי מי שמעיין בבית יוסף שמה,
הוא רואה שהוא תלה את זה במחלוקת ריב ורבנותם, ולמעשה אנחנו פוסקים בזה לחומרה, מה גם שעיקר הסוגיה איפה זה? בסימן? לא הבנתי. הם אומרים, אם תסתכל בסוגיה שמה, אתה תראה... כן, באורח חיים, אתה תראה שהסוגיה פה לא סגורה שמה. מה הוא פסק שולחן ערוך? מה הוא פסק לכולה? כן, אבל רואים ש... רואים בבית יוסף שבעצם הוא לא... זה לא שהוא הכריע לדינה שמה במחלוקת... רגע שנייה. הוא שמה הביא את המחלוקת של ריב ורבנותם בבית יוסף, ורואים שהוא נוקט שמה כדעת רי. כן, כדעת רי. אבל להלכה הוא לא פוסק כדעת רי. עכשיו, אם הוא נוקט כדעת רי, לכן הוא מסביר את הסוגיה. לא, רגע, שנייה. שמה זה יוצא ספק בגור ספק בתערובת, בדעת רי. אז אסור. כן. לא, אז שוב, הוא מביא שם את דברי רבנותם, שזה שתי סוגיות נפרדות. רגע, לא, אני לא זוכר. תעזור, אני לא זוכר, אני עכשיו... הם דנים פה בבית יוסף, רואים שבבית יוסף, זה לא, הסוגיה שם לא סגורה. הסוגיה שם לא סגורה. תסתכלו ברבי שלום, הוא דן בזה, בסדר? אבל הנקודה היא פשוטה, שבעצם הנקודה המרכזית היא פשוטה. קב זה סוגיה בדוחתה, ולכן ככה עיקר לדינה, כך פוסק הפכם וכך פוסק המשנה ברורה גם כן. כלומר, הם מבינים שהעיקר לדינה כמו מה שכתוב אצלנו ביורה דעה, אבל צריך לדעת שיש פה סתירה. אף אחד מציע לחלק במסוגיות, אולי? לא, זה בלכות יום טוב. אבל לא יצא לחלק... לא. המגן אברהם כבר העיר שיש פה... המגן אברהם במקום העיר שיש פה סתירה במרן. כן? השאלה היא מה העיקר לדינה. בסדר? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.